נמשיך הלאה מזרחה, אל החופים המעבילים של ים המלח, אל אתר קומראן. מאז מציאת המגילות הגנוזות, בשנת 1947, נחשב קומראן לאחד האתרים המעניינים והחשובים ביותר שנתגלו בארץ, אם לא החשוב שבהם. הוא כבר אמר האומר, שמספר חוקרי האתר והמגילות עלה על מספר תושבי קומראן. למרות שגם ודאי מספר זה נתון במחלוקת החוקרים. אני מזמין את פרופסור אייל רגב, העוסק רבות בתחום הארכיאולוגיה החברתית, בחקר כיתות קומראן והשפעותיהן על הנצרות הקדומה, וחקר החברה ביהודה בימי בית חשמונאי והורדוס. פרופסור רגב יעסוק כאן באחת השאלות המעניינות העולות מאתר קומראן ומהמגילות. האם היו נשים בקומראן, או שמא התקיים האתר על טהרת המין הגברי בלבד? ערב טוב. כשהתחילו למצוא מגילות במערות מסביב לחרבת קומראן, רולן דבו החליט שהוא חופר את האתר. כמובן, למה הוא התעניין באתר? בגלל המגילות. כפי שאתם רואים בתמונה, יש לכם מבט על האתר של חרבת קומראן, חפירה יסודית של דבו שפורסמה רק באופן חלקי, יהיה לזה משמעות בהמשך. דבו חפר אתר שהיום אנחנו יודעים שראשיתו מסוף התקופה החשמונאית, עם הפסקה מאוד מאוד קצרה, ושלב שני שמסתיים במרד הגדול. התוכנית היא פחות או יותר אחידה בשני השלבים, ואתם יכולים לראות את הסממנים העיקריים של האתר, אם זה חדר אוכל ובית קברות שתכף נגיע אליו, שזה עיקר מבחינתנו, מזווה של עד חדר אוכל, בית יוצר, אין כל כך חדרים הגיוניים למגורים, אבל זה באמת כבר נושא להרצאה אחרת. רולן דבו שראינו אותו קודם, עכשיו הוא בבגדי שרד, אב דומיניקני, חוקר מקרא וארכיאולוג לא רע בכלל, ניסה לחפור את האתר בצורה אובייקטיבית ככל שניתן. זאת אומרת, הוא היה מודע לבעיה שהוא חופר את חרבת קומראן בצל המגילות, והוא צריך לעסוק בארכיאולוגיה ולא במגילות. בכל זאת, דבו טען שיש קשר בין האתר לבין כותבי המגילות. אחד הסממנים שהוא מצא, שלא כל כך רלוונטי אלינו, אבל חשוב להבין שזה התגלית הגדולה של דבו, זה שרידים של עצמות בעלי חיים קבורים ברחבי האתר, מתחת לכלי חרס או שברי כלי חרס, שרידים של סעודות שהוא ראה בכך, הוכחה לכך שיש כאן איזשהם סעודות פולחניות, הוכחה שמדובר באיזושהי קבוצה דתית שגרה פה, ומשם, מהקבוצה הדתית הזאת, הקישור למגילות ולמה שאנחנו קוראים קקת קומראן, קטות קומראן, הדרך קצרה. אבל עיקר תשומת הלב היום, בשנים האחרונות, היא לבית הקברות של קומראן, בגלל הסיפור של הנשים, אבל לפני שנגיע לשאלה היו או לא היו נשים מקומראן, צריך קודם כל לשים לב מה קורה שם מבחינה ארכיאולוגית. כפי שאתם רואים, מדובר בטילי אבנים כאלה, רובם בכיוון צפון דרום, 1177 טילי אבנים כאלה ממזרח ובצמוד לאתר בחרבת קומראן, שמופו, עוד מעט נראה את המפה על ידי הסקר של פרופסור חנן אשל זיכרון לברכה בשנות ה-90, ובכל אחת מטילי האבנים הללו, פה אתם רואים את המפה, ואנחנו נחזור למפה הזאת, רק הטילים המודגשים הם אלה שנחפרו. זה יהיה מאוד חשוב בהמשך, אבל אתם יכולים לראות, יש אצבעות כאלה ממזרח ויש בית קברות מרכזי, ומרחק של עשרות מטרים מערבה, האתר בחרבת קומראן עצמו. בפנים, מתחת לכל גל אבנים כזה, ישנו פיר, ובתוכו, בעומק של בין מטר לשניים, נמצאת הגופה, לא הליקוט עצמות, לא הקבורה המשנית, קבורה ראשונית. ופה אתם יכולים לראות גולגלות. אנחנו כן יכולים לדעת איך נראו אנשים בקומראן, אבל רק באיחור קל. פה מדובר דווקא על גולגולות של נשים וילדים, שהם עיקר תשומת הלב שלנו, אבל אנחנו נראה, יש כאן כמה וכמה בעיות. מה שמיוחד פה בבית הקברות, לפני שמגיעים לסוגיית הנשים, זה הפשטות של הקבורה, שזה קבורה שכך קוברים אנשים פשוטים, אנשים שאין להם את האמצעים או את המוטיבציה לקבור במערות כוחים,
עם גלוסקמות, החל מהורדוס ואילך, להתעסק עם, להתעסק עם, עם הגופה וכו'. זה קבורה שאופיינית גם ליהודים וגם ללא יהודים, בייחוד באזור ים המלח ומדבר יהודה, אבל גם באזור ירושלים. בדרך כלל זה קברים שבהם הרבה, הרבה יותר קשה לאתר אותם, כי הם לא בולטים כמו מערות קבורה. אבל כשמסתכלים על בית הקברות הזה, כשמול העיניים שלנו, האתר בחרבת קומרם, הוא מקבל משמעות שונה. קודם כל, האחידות של הקבורה. האחידות של הקבורה, 1177 קברים אחידים, זה המיקום מתבקש, הוא קשור לאתר בחרבת קומרם, לא יודע אם כולם היו יושבי האתר לדורותיהם, אבל אמור להיות חיבור, אין שם שום דבר אחר בסביבה. האחידות הזאת נראית מאוד מאוד מגמתית, משמעותית, בייחוד שיכלו לקבור בצורה אחרת, והאמת שכשבוחנים את השרידים בחרבת קומרן, נראה בהחלט שהאנשים שם היו בעלי אמצעים באופן יחסי, בלי קשר אם כן קשורים או לא קשורים למגילות, נמצאו שם מטמונים של מטבעות, תטרדרך מצורת, מטבעות כסף, משהו כמו 560 מטבעות, כותרות של עמודים, והמון המון המון כלי חרס, לא שזה ממצא יקר, אבל בכל זאת המבנים הם מבנים רציניים, לא נראה שהאנשים שם היו חסרי אמצעים. יש גם טענה שהשיניים, לפחות בחלק מהשלדים שנבדקו, מראות שלא היה, לא היה חריקה, לא הייתה חריקת שיניים, השחיקה של השיניים לא חזקה, ונראה לפי אחד החוקרים שבחן את השלדים, שאנשים שם לא חיו חיים קשים מיוחד. עד כמה שאפשר להתבסס על זה, בחלק מן השלדים. עכשיו, עיקר תשומת הלב בבית הקברות לא הייתה לאופן הקבורה, אלא לשאלה מי נקבר שם, יש נשים או אין נשים. כשהנחת היסוד מראש היא שיש קשר בין היושבי האתר לבין האנשים שחפרו שם, שנקברו שם, ויש ציפייה מסוימת שאם יש קשר לאתר, שאם יש קשר, סליחה, בין בית הקברות והאתר לבין המגילות, מגילות קומרן במערות שמסביב, לא יהיו שם נשים. למה? מכיוון שהציפייה היא שאנשים, אנשי המגילות, כת המגילות, אין כזו כת, כן? אבל כתות המגילות, התנועות שמאחורי המגילות, עוד מעט נגיע אליהן, הם איסיים. ואיסיים לא נושאים נשים. לא לפי פילון, אלכסנדרוני, מהראשונה לספירה, לא לפי יוסף בן מתתיהו, סוף מהראשונה לספירה, ביותר ממקום אחד, וגם לא לפי פליניוס הזקן, שכותב גם כן בסוף המאה הראשונה, על נשים, על איסיים שחיים בלי נשים ובלי כסף, מעל עין גדי. עוד מעט נגיע לעניין הגיאוגרפי הזה. וברגע שמזהים את כתות קומרן, או אם נדייק, כת היחד שהיא המועמדת העיקרית לזאת ש... לזהות של האנשים שחיים בחרבת קומרן, ברגע שמזהים אותם עם מייסיים, אז לא צריכות להיות פה נשים. רק נזכיר בדרך אגב, שיוספוס אומר בסוף התיאור המאוד מאוד ארוך שלו במלחמת היהודים, על היסיים שיש קבוצה נוספת של היסיים, כנראה שולית, שהאחרים לא מכירים אותה, שכן עושית נשים, אבל מגבילה את זה מאוד מאוד רק לעמדת צאצאים, וכמובן הם היוצא מן הכלל. בכל אופן, ברגע שמוצאים נשים בקומרם, אז תמיד אפשר להגיד, זה מאלה, היא מאלה של האיסיים שכן עשו נשים. תמיד אפשר לתרץ את זה. בכל אופן, כשדבו חופר את האתר ומוצא נשים בשולי האתר, בשוליים המערביים, הוא אומר, זה לא סותר את התיאוריה שהיושבי האתר היו איסיים, כי הם רק בשוליים. כן? אולי הם הגיעו מאוחר, אולי הם לא ממש קשורות לקאט, כאילו שאם אתה נמצא בקצה ליד הגדר של בית הקברות, לא באמת גדר, אבל נניח, אז זה עדיין נותן, לא סותר את הפרדיגמה שנמצאים שם אך ורק גברים. והתחיל דיון מאוד ענף במחקר, דווקא עשרות שנים לאחר מכן, כשהתחילו להתווכח כמה אנשים בעצם יש שם ומה המשמעות של הדבר. ג'ו זיאס למשל, בסוף שנות ה-90, פרסם מאמר שבו הוא טען שיש שם סך הכל שתי נשים וכל היתר הם סתם בדואיות. זאת אומרת, הקברים הם לא מזרח מערב, לא צפון דרום, אלא מזרח מערב, עם הפנים למכה, הקבורה היא יותר שטחית, יש שם ממצאים מאוחרים, בין היתר חרוזים
ממלוקים מאוחרים, אפילו אוטומנים וכו' וכו', הוא הצליח להפוך את כל הנשים, את רוב הנשים לבדואיות, ועל ידי כך שימר את התיאוריה האיסית. וויכוחים שכאלה התנהלו עוד ועוד, כשהשאלה הייתה כמה נשים יש, ויש אפילו שלד אחד או שניים שהחליפו מין תוך כדי דיון, והאם הן בדואיות או לא. זאת אומרת, עיקר תשומת הלב הייתה רק לעניין של מגדר, בגלל הסיפור הזה שאם זה מתקשר לאיסים או לא, ולא בחנות בית הקברות בפני עצמו, שזה רמזתי לזה, זה סוגיה בפני עצמה. ולמה זה כל כך קשור למגילות? מכיוון שברגע שזיהו את האיסיים עם קאט היחד של סרח היחד במערה מספר 1, אחר כך גם במערה מספר 4, החיבור אולי הכי חשוב מבין ה... למעלה מ-800 חיבורים שנמצאו במערות, והקאט שהיא קאט שהיא קומונה, קאט היחד, בדיוק כמו האיסיים, ברגע שזיהו את היחד עם האיסיים, אז עולה השאלה מה קורה לגבי האנשים. והנקודה היא שסרח היחד, חיבור בין 11 עמודות, שיש בו בתוכו גם את התקנון של קאט היחד, איך מתקבלים, ואיך נזרקים החוצה, ואיך נאנשים, והרבה לגבי הסדרים החברתיים, גם האמונות וקצת על התפילות של חברי הקאט, אין שום התייחסות בחיבור הזה לנשים, לילדים, למשפחות, שום דבר, כן? הכל בלשון זכר, למרות שמתוארים כל מיני סדרים חברתיים, ולמרות שיש גם התייחסות פה ושם גם קצת, ברקע לטקסי טומאה וטהרה, לטקסי טהרות, לא על גורמי הטומאה, אבל כן לחשיבות של הטהרה בחיים הרוחניים של הקאט, והעובדה שלא נזכרים כאן נשים וילדים, ויש כאן קומונה, והאיסיים לא נשאו נשים, הביאו את רוב החוקרים, ברוב מוחלט, וזה השתרש מאוד בציבור הרחב בכל העולם, להניח שבסרח היחד מתוארת קבוצה שהם האיסיים שלא נושאים נשים. ובכן, כל הסיפור הזה של השאלה אם האתר הוא כן קשור למגילות או לא, כן איסיים או לא איסיים, היה חלק מהוויכוח הגדול מי ישב בחרבת קומראן. דבור, כמו שאמרתי, היה לו חשוב מאוד להראות שזה הגיע לזה בצורה אובייקטיבית, אבל זה ברור שהייתה פה איזו מגמה מלכתחילה, לטעון, האתר הזה הוא אתר של, עוד לא ידעו לדייק קאט היחד, אבל לזה הכוונה, של קאט קומראן, של האיסיים, ובמהלך שנות ה-90 קמו שורה של חוקרים שכל אחד הציע לנתק את הארכיאולוגיה של חרבת קומראן מן המגילות שנמצאו ב-11 מערות מסביב, ואפילו חלקן, מערה 4 למשל, ממש ממש בצמוד, ולטעון שבעצם הארכיאולוגיה מראה שמדובר בווילה רומית, למשל, וילה רוסטיקה, כי יש שם ממצא של כלי זכוכית יקרים וכותרות של עמודים מונומנטליים עוד ממצא יקר, או נורמן גולב, שהוא בכלל לא ארכיאולוג, שטען שזה מבצר חשמונאי, כי יש מגדל ויש ראשי חיצים, וזה מתאים לאסטרטגיה חשמונאית, והיו כאלה שטענו שמדובר במבצר חשמונאי, או שילוב של מבצר עם בית אחוזה, או רק בית אחוזה, אפילו הייתה טענה שמדובר בבית מלון, בקצה העולם, ומגן בפלג שחפרו באתר, בשנות ה-90 ובשנות ה-2000, וטענו שמדובר בעצם לבית חרושת לכלי חרס, מכיוון שנמצאו שם המון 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 כלים, כלומר, כמות יוצאת דופן, לא ניכנס לזה, זה כבר דיון אחר, מה אפשר ללמוד מכלי החרס על האתר, שלושה בתי יוצר, והם חשבו שגם חלק מהמקוואות נועדו בעצם להשקעת הטין ממאה שיטפונות, כדי ליצור מהם את הכלים. כל החוקרים האלה, וזה רק רשימה חלקית של הבולטים ביותר, ניסו להרער על הקונצנזוס בציבור הרחב, וגם בקרב חוקרי קומראן, לא חוקרי הארכיאולוגיה של קומראן, חוקרי המגילות, הדבר הזה לא נתפס, אולי נהיו זהירים יותר, אבל הקונצנזוס נשאר איתן, שיש קשר בין האתר לבין המגילות, ולא רק זה, אלא שיש קשר בין המגילות לבין האיסיים. אבל כשבוחנים את האתר עצמו, את בית הקברות, אני מסתמך פה על מחקר של נורטון שביקר את השיטה של זיאס, את היסודיות שבה הוא נקט, מגלים שיש לפחות במינימום 5 נשים ושני ילדים בבית הקברות. שאלה מה זה אומר?
יכול להיות שיש יותר, כי יש עצמות שקשה לתארך אותן, אם מבחינת תירוך של העצמות עצמו, ואם מבחינת בעיה של מחקר הקבר. מה עושים חמש נשים ושני ילדים? הנקודה היא שמדובר על שבע נפשות, לא מתוך 1177 קברים, אלא רק 52 קברים נפתחו. מתוכם 60 שלדים, חלקם בכלל לא ניתן לזהות אותם אם הם גבר או אישה מבחינת מצב ההשתמרות. ולכן למעלה מ-1100 קברים עדיין מחכים שיחפרו אותם, והם יכולים לחכות עוד הרבה הרבה זמן. ולכן עם המדגם, שהוא לא באמת מדגם, כי הוא לא נעשה גם בשיטות סטטיסטיות, אני לא יודע עד כמה אפשר לעשות סטטיסטיקה של 52 מתוך 1177, זה ממש ממש לא מייצג. כרגע יש לנו חמש נשים ושני ילדים, אבל יכול להיות שיש שם עוד מאות נשים וילדים, אנחנו פשוט לא יכולים לדעת מה המצב שם, כל עוד לא יפתחו את הקברים. וכל המאומה הזאת במחקר, המון המון מחקרים ופולמוסים, ואפילו הגיעו לפעמים גם לפסים אישיים. כל המאומה הזאת על כמות של קברים שהיא אפסית לעומת מה שמחכה שם באמת. והוויכוח, יש בו משהו קצת עקר, כן? עד שלא יחפרו הרבה יותר קברים, לא נוכל באמת לדעת. ובכל זאת, החמש נשים ושני ילדים האלה הצליחו לערער אצל חלק מהחוקרים את ההסקנה שמדובר ב-ECים. אחרים טענו, זה ממש מעט. מה גם שאם מדובר באוכלוסייה רגילה, למשל בבתי הקברות של ירושלים באותה תקופה, במערות הקבורה, אז כמעט חצי מהאוכלוסייה היו ילדים בגלל תמותת ילדים, וכמובן החצי השני, חציו גברים, חציו אנשים. אז זו טענה של ג'ו זיאס, שפרסם חלק מהקברים הללו, מהעצמות בקברים הללו, שהיו צריכים להיות הרבה נשים וילדים אם זה היה אתר נורמלי. וזה נכון, אגב, יכול להיות שבגלל אופי המיוחד, הגיאוגרפי והחברתי, אין כאן התנגדות עקרונית לנשים וילדים, אבל יש יחסית מעט נשים וילדים. אבל בכל אופן, מבחינה סטטיסטית, כמה שיש כאן איזושהי תופעה מעניינת של מיעוט נשים וילדים, אין לך הרבה משמעות בגלל שחפרו כמות כל כך קטנה של, של, של הקברים. אבל כל הבעיה היא בכלל לא בקברים, הבעיה היא בקונספציה. התחיל בכך כבר אליעזר ליפה סוכניק בפרסום הראשון ב-49 של המגילות הגנוזות, והמשיך בכך דבו, מה שנקרא התיאוריה האיסית, מין משולש הקסם הזה שאומר בעצם הכל מתחבר לנו יפה. האתר קשור למגילות כי הם אחד ליד השני. המגילות קשורות לאיסיים בגלל קווי דמיון, למשל הקומונה, כל האיסיים חיו בקומונה, בסרך היחד יש קומונה, שיתוף חון. האתר מסתדר לנו עם האיסיים בגלל שפליניוס אומר שהאיסיים חיים מעל אין גדי, בלטינית אינפרה הוס. עכשיו מה זה מעל אין גדי? מעל אין גדי יכול להיות הרבה דברים, מי זריר שחשב שזה צמוד לאין גדי. מעל אין גדי לכאורה זה מסתדר נהדר עם קומראן, אבל רק אם אתם מאוד מאוד רוצים. זה יכול להיות כל מיני מקומות. מה גם שאיסיים, הן לפי פילון ולפי יוספוס, חיו בעיר, בכפר, בירושלים, בכל מיני מקומות, ועדיין לא רק אינפרה הוס אין גדי. אז המשולש הזה גרם לאיזושהי אשליה שהכל מסתדר נורא נורא יפה, וכל צלע של המשולש מחזק את התוצאות האחרות במין מבנה קסם שכזה. אבל למעשה המשולש הזה אין לו שחר. וזאת מכיוון שהחלק הכי חשוב בחיבור של האיסיים למגילות, העניין הזה של אין נשים, אם אתם זוכרים, האיסיים לא מתחתנים, לא מצרפים נשים, אין להם משפחות, ובסרך היחד לא נזכרות נשים וילדים, אבל במגילות אחרות כן, למשל ברית דמשק יש נישואין, גירושין, ילדים. הטענה הזאת שבמגילות יש הד לכך, יש, זה מתחבר לנו נהדר, שאין משפחות ונשים וילדים, הטענה הזאת פשוט לא עובדת. זה פשוט לא יכול להיות עובדתית. למה? מכיוון שיש לנו חיבור שהוא התקנון של הכת, שבו לא נזכרים נשים וילדים. ומה אנחנו מסיקים כך? שזה אסור. האומנם, האם יכול להיות שאסור ולא אומרים? איך הקורא אמור לדעת, איך החבר בקט אמור לדעת שאסור להתחתן, אסור להעמיד צאצאים, אסור להקים משפחה, אסור להסתכל על אישה? זה פשוט לא יכול להיות. זה צריך להיות כתוב בראש כל עמוד באותיות של קידוש לבנה. לא יכול להיות שזה מובן מאליו. אין שום רמז בכל המגילות, ודאי לא בסרך היחד, לכך שיש איסור
על הקמת משפחה, יחסי אישות וכו' וכו'. אין לכך שום רמז, נהפוך הוא. יש הרבה מגילות שמתייחסות לחיי משפחה וכו'. הזכרתי כבר את בריד המסק. כתות שאין בהן, כתות מקבילות, למשל כת השייקרס מארצות הברית, שבעצם קמה בהתחלה באנגליה, ששם יש נשים וגברים ביחד אבל לחוד, הדבר שהכי בולט בכתבים שלהם, הכת הזאת כבר נכחדה לפני דור, אבל הגיעה לשיא של 6,000 אנשים בתחילת המאה ה-19 בארצות הברית, הכת הזאת, הדבר הכי בולט בכתבים שלהם, זה האיסורים בתקנות, בכתבים, בהיסטוריה, על חיבור בין נשים וגברים, וההצדקה התיאולוגית לכך. לא יכול להיות שיש קבוצה יהודית, שבניגוד לכל היהודים וכמעט כל בני האדם באותה תקופה, שאוסרת את הדבר הזה, ואין לזה שום הד במקורות שלה. זה פשוט לא ייתכן, עובדתית. אבל יכול להיות שיש גם את הממצא החיובי. אני חושב שאולי הצלחתי למצוא את האנשים שלה יחד, בחיבור שקוראים לו ריטואל דה מריג', וטקס הנישואין הזה לא בטוח שבאמת מתואר שם טקס נישואין, אבל בחיבור הזה יש הוכחה חד משמעית לא רק לקיומן של נשים וילדים, אלא גם למושג הראיה ולעשות זרע וכו' וכו'. ברור שבחיבור הזה יש נישואין ויש משפחות ויש נשים, ואצל הישואין כאמור זה לא רק שיש נשים וגברים, אלא לא רק שאין נשים וגם אין נשים בכלל, לא רק שהם לא מתחברים אחד עם השני, אבל בחיבור הזה שקוראים לו בטעות אולי טקס נישואין, יש גם מושגים שקושרים אותו לקט היחד, למשל המונח קודש קודשים לתואר לחברי הקט. וגם המילה יחד נזכרת בו הרבה פעמים, כי זה פחות ודאי שיחד פה הוא שם עצם, אלא אולי הוא רק מילת יחס. ולכן אפשר כמעט להוכיח שבקט היחד היו נשים ומשפחות. זה לא מפריע בכלל לחקר קומראן, לא לחקר בתחילת קומראן ולא לחקר המגילות, רק צריך לדעת, כן? היחד הם לא איסיים, יש עוד הבדלים בין היחד איסיים, הבדלים יותר קטנים אם תרצו, כמו למשל עניין של עבדים ושבועה ואיך מתקבלים ואיך נזרקים וכו' וכו', הבדלים קטנים יחסית, אבל בסך הכל ההבדל המהותי ביותר הוא עניין הנישואין, ואי אפשר להתעלם ממנו רק מכיוון שהמשולש הזה שראינו הוא כל כך נוח. סיכומו של דבר, כנראה שהיו נשים בקומראן, גם יש גם עדות קצת מפוקפקת, לא בטוחה, כי אין דוח גם לעגילים, גם לטבעות, גם לצמידים באתר בחרבת קומראן, זה נושא לדיון נפרד. באתר עצמו היו כנראה נשים וילדים, רק שאי אפשר לדעת כמה, אבל בכל מקרה זה בכלל לא קשור לשאלה אם האתר קשור למגילות. הוא קשור לשאלה אם האתר קשור לאיסיים, והתשובה היא לא. האיסיים כנראה התפתחו בשלב מאוחר יותר מתוך בריד המסק והיחד, ואז הם כנראה הכניסו את ההחמרה הנוספת והכל כך מוזרה הזאת של איסור נישואין והקמת משפחות. מי שרוצה לקרוא קצת יותר בפירוט על העניין הזה, מאמר בקתדרה 148, כמה כתות היו בעדת קומראן, בסוף המאמר שהוא סיכום של הרבה מחקרים על, גם על הארגון, גם על הארכיאולוגיה וגם על כיתתיות בקומראן ובכלל, שם תוכלו לראות לקראת הסוף סיכום, רק סיכום, של מה שאמרנו פה עם כל ההפניות. תודה רבה.